שלום, תפארת ישראל, פרק ט. הנושא של כל הפרקים האלה, ה' ו', ו', ז', ח', ט', זה טעמי המצוות. המהר"ל מסביר שהמצוות הן סדר אלוקי. עמל עצום של המהר"ל, שבדיוק אתמול הראו לי בעיתון, יצא ספר חדש של רב ליברלי על ההלכה ואיך לסדר, איך לחתור שההלכה תהיה טובה לחברה, למשפחה, לחיים, למדינה וכולו. פסיקת הלכה שתתאים וכן הלאה. וזה בדיוק הפוך ממה שכתוב המהר"ל. המהר"ל, ההלכה היא סדר אלוקים. היא לא דבר שבא לשרת אותנו. אפשר לומר, כיוון שזה סדר אלוקי, אז זה גם טוב לנו. זה אפשר לומר, אומר המהר"ל. כי הקדוש ברוך הוא בעל הבית על הנשמה ועל הגוף, אז הוא לא ייתן דבר שהוא סותר. הוא טוב לנשמה ורע לגוף. הנשמה הלך, הגוף פה הלך. אבל זה לא נקודת המוצא. זה לא הראשית וזה לא האחרית. ואיגרות הרב קוק, הראשית והאחרית. הראשית, השם ציווה. האחרית, דבקות אלוקית. וייתכן, וזה מסתבר, שזה גם מביא ברכה על פני האדמה. אבל זה לא הראשית. זה לא... וזה גם לא אחרית. אז אנחנו עכשיו, כמו כן הגזל, כן? כמו כן. הגזל. והגניבה, והרציחה, והריות. ואין ספק שהוא מביא העונש הנצחי מצד הזה. כלומר, השאלה הפילוסופית הייתה בכיוון הפוך ממה שהזכרנו קודם, ספר. אם המצוות, אם המטרה של המצוות של התורה זה דבקות אלוקית לנצח, אז מה התועלת של המצוות המעשיות? צריך לרומם את השכל ואת הנשמה כדי שלעתיד לבוא אחרי המוות יהיה בן בית שם ולא זר. אז הוא עונה לאט בהדרגה. גזל, גניבה, רציחה ועריות, זה מביא עונש נצחי. לא בגלל הנזק שעשית פה, אלא בגלל שהם רחוקים ומתועבים בעיני השם יתברך, שהוא יתברך עצם היושר.
ובכל אלו שהם גזל וגניבה ורציחה, הוא העוולה אשר הוא מתועב בעיני השם יתברך. הבעיה הראשית שזה מתועב בעיני השם, ולא בגלל הנזק שזה גורם לאנשים, שהרי במלחמה מותר לרצוח, מצווה לרצוח, אין ברירה. הלא היא כתובה בספר הישר. הספר הישר אומר ללמד בני יהודה כפת. הספר הישר. וגניבה. לפעמים צריך לגנוב. לפעמים בית הדין יכול להחרים כל מי שלא יבוא לשלושה ימים עזרא ונחמיה, רכושו יוחרם. ובדין כופים על הצדקה, מכריחים אותך לתת צדקה. אם לא, ניתן לך מכות, ניתן עושה לך צרות. אז זה גניבה. פה לא. הגזל, הגניבה, רציח הריות. מותר לייבם. וזה הריות. וקין והבל התחתנו עם אחיותיהם, ויעקב אבינו התחתן עם שתי אריות, ואמרם התחתן עם דודתו. אמרם בן לוי, אמרם בן קהת, לא, אמרם, קהת בן לוי, וילך איש בבית לוי, ויקרא בת לוי, לא דתו. ומזה נולד משה רבינו. אז אתה רואה. ויעל אשת חבר הקני, אריות, סיסרא. ואסתר, אריות. בפעם שנייה. כלומר, לא בגלל שזה אריות, רציחה, גניבה, זה מתועב, אלא בגלל שזה מתועב אסור. ובמצבים שזה לא מתועב זה מותר. כן. יוצא לפי המהר"ל פה שמי שאומר שההלכה זה אנושיות בעצם לא מאמין בעולם הבא. מי שאומר שההלכה זה אנושיות, זה הוא... זה החלטות אנושיות שאפשר לשנות. כן. הוא לא מאמין בעולם הבא. משהו כזה. הוא לא מאמין בעולם הבא, הוא לא מוטרד בעולם הבא, הוא מתעלם בעולם הבא, או כל... נכון? המצוות זה בשביל דבקות אלוקית בעולם הבא ובעולם הזה, מתוך בעולם הזה ובעולם הבא. הצדוקים הם קיימו רוב המצוות. יש מחלוקות בזה וזה, אבל הרוב הם קיימו. אבל הצדוקים לא האמינו בעולם הבא. אז הם הקיימו מצוות, כי זה טוב בעולם הזה. הצדוקים היו לאומיים,
לחמו, מלחמות. מצוות זה לאומי. זה חברתי, זה משפחתי. לכן הם קיימו מצוות. הרוב. החז"ל אומרים, מה שהצדוקים מקיימים, הם מקיימים יותר טוב, מדקדקים יותר טוב מאיתנו. כי זה חברתי לאומי. זה לא סתם דתי. דתי גם איש, לא? זה אותם המצוות. זה לא אותו המניע. לכן הבעיה שזה מתואב. דיברנו על זה יום חמישי לפני שבועיים. צדקה זה למלא חיסרון העני, או זה לזכר את הנותן? שניהם, כן. מה עיקר? לזכר את הנותן. כי אם הקדוש ברוך הוא היה רוצה, היה מסדר שלא יהיו עניים. מה הבעיה בשבילו? אלא הוא סידר שיהיו עניים. ותמיד יהיו עניים. גם בימות המשיח יהיו עניים. מה, אבל כולנו נהיה עשירים. הוא רוצה לנגן בחלילית. זה בנפשו. והוא לא מצליח. ואני יודע. תלמד אותו. תעשה לו טובה. הוא רוצה ללמוד תורה. הוא לא מצליח. אתה מצליח. תעשה לו חסד. תלמד אותו. זה חסד. אומר רבינו אברהם בן הרמב״ם בספר המספיק לעובדי השם. זה חסד. גם אוכל, גם ללמד תורה. אז תמיד יהיה עם אחד עם יותר תורה, פחות תורה, וכן הלאה. וכל אלה שהם גזל וגניבה ורציחה, הוא העוולה אשר הוא מתואב בעיני השם יתברך. זאת הבעיה, העוולה. אבני צדק, מה כתוב בתורה? כי תועבת השם אלוקיך כל עוול. אבני צדק, אתה מוכר בחנות, משקולת, מלחמה. לא, תועבת השם אלוקיך כל אלה. ישעיהו, סמך א', כי אני השם אוהב משפט שונא גזל. זה הסיבה. ובתהילים, להגיד ישר השם צורי ולא עוולת בו. כמובן, אנחנו לא נגד צדקה וחסד. ודאי. אנחנו בעד. השאלה מה המניע. ולכן העם בא לדרוש את האלוהים, מה זה שמשה רבינו יושב כל היום ודן משפט. זה נקרא לדרוש את האלוהים. היה צריך לומר לדרוש את הצדק, לא את האלוהים. ואלוהים ניצב בדת אל. בבית דין יש אלוהים. אומרים, לא יודע אם זה אמיתי, לא. רבי עקיבא איגר היה אומר, שניים אורזים וטלי, זה, הקדוש ברוך הוא אמר יחלוקו. גם דין הם אמונות. ולכן, אסור לדון בהרכאות של גויים. אפילו דיניהם כדינינו. כמו שכתוב ברש"י מביא, פרשת משפטים, בהתחלה, אויבינו פלילים. והרמב״ם בסוף הלכות סנהדרין מרים ידו בתורת משה. אבל אם זה אותו פסק, אומר רב קוק בשמונה קבצים בטח ולתואר, זה אותו פסק. זה לא אותו מניע. האם המניע הוא, גנבת? מעצבן אתה. אנחנו ננקום בך, זהו, איך יעשת?
לקחת לו את הכסף. או שהמניעה, כשהקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה פה צדק ויושר ואמת. זה לא אותו מניע. ופתגם רומאי, שני מעשים הם אותו דבר והם לא אותו דבר. תלוי במניע. ולכן לא יאמר אדם, מביא שמונה פרקים פרק ו', אי אפשי לי לאכול חזיר. זה מגעיל, זה מחלות. לא, לא, לא. אפשי. אבל השם אסר. אבל זה נכון שזה מגעיל ומביא מחלות. אבל זה לא המוצא. המוצא זה שהשם אסר. ולכן גם לו יצויר, כמו ימינו אנו, שזה לא מגעיל וזה לא מחלות, גם לא נוכל. הרמב"ם אומר, אם היה מותר לאכול חזיר, ארץ ישראל הייתה מלוכלכת כמו אצל הצרפתים. הוא מתכוון כל האשכנזים. כל אירופה אוכלים חזיר, הערבים לא אוכלים חזיר, הרבה חזיר, הכל מלוכלך. ודאי, אבל זה לא נקודת המוצא. וכן הראיות, שהוא זנות, הוא עניין חומרי, ואין לו גדר קדושה, הוא רחוק מהשם יתברך, אשר הוא קדוש בתכלית הקדושה, ולכן ראוי אליו הקריטה והפירוד ממנו יתברך. אותו דבר, זה עריות, זה אסור, לא מסיבות חברתיות. אתה תתיר, דברים כאלה ירוס את החברה. ברור שזה ירוס את החברה. ברור שזנות זה הורס את החברה. וברור, כבר, איך אומר רמב"ם, מורה נבוכים, לא יודעים מי האבא, לא יודעים, לא יודעים. ובדרור שלא תנאף זה הורס את החברה. אבל זה לא נקודת המוצא. אלא בגלל שזה חומרי. זה גס. לכן סוטה מביאה קורבן סעורים. כי היא עשתה מעשה בהמה. אז היא צריכה להביא שהוא מאכל בהמה. המהר"ל אומר שהוא מאכל חמור. מי שעובר על אותינה הוא בהמי וחמור. הוא בהמה וחמור. הוא עניין חומרי. לכן אסור. ואין לו גדר קדושה. קדושים תהיו, רש"י מביא מהספרי. קדושים תהיו, פרושים תהיו, מן האריות. שכל מקום שאתה מוצא גדר ערווה, אתה מוצא קדושה. זה כבישי להיות קדוש. החבר'ה שואלים הצעירים, למה איסור נגיעה? למה? כדי להיות קדוש, כדי להיות טהור. מה הוא שואל? לא, מה, חושדים בי ש... לא, לא, זה בעצמו. והוא רחוק מן השם יתברך, אשר הוא קדוש בתכלית הקדושה. הקדוש ברוך הוא, קדוש, קדוש, קדוש. מה זה פירוש של קדוש, קדוש, קדוש? זה נושא אחר. אבל אתה רואה שיש מדרגות בקדושה. אתה קדוש, שמך קדוש, וקדושים הוא עושה. קדושים תהיו, כי אני השם וקדישכם. אז אם אתה עובר על הריות, אתה לא קדוש.
ואם אתה לא קדוש, אז אתה רחוק מהשם יתברך. אין לך דביקות. קדושים תהיו, פרושים אין. ודבקת בו. ואיך אפשר לדבק בשכינה אש וכוחה הוא? אלא מה הוא רחום? אף אתה רחום. מה הוא קדוש? אף אתה קדוש. וזה, אתה דבק בשם. אבל אם עובר על הרעיות, ולא דבק בשם, אז ראוי אליו, הקריטה, קרת, והפירוד, ממנו ידברה. לכן, הוא עכשיו הוא במצב של קרת. כבר היום הוא במצב של קרת. כבר היום הוא במצב של פירוט. זה מרחיק אותו מריבונו של עולם. זאת הסיבה. לא בגלל סדרים חברתיים. הנה המצוות האלו, ואם שהם מעשים גשמיים, בין ספק שהם קונים אליו הצלחה האחרונה מצד הדיבוק בו ידברך. זה קל להסביר. לגבי החוקים, שטנז, יותר קשה להסביר, אבל פה קל להסביר. כי הם צירוף הנפש. כאשר יש לאדם התדמות לבורו. מילים נרדפות, זה הולך יחד. דיבוק, צירוף, התדמות. וחוטא בהם, מביא אליו עונש. הקריטה והפירוד ממני ברח. העונש הזה הוא לא עונש חיצוני. מלאכותי. הוא תיאור מציאות. כי אבונותיכם היו מבדילים ביניכם לבין אלוהיכם. בספר אות התשובה. אני רואה. אני רואה איך האבונות מבדילים. אחרי מרחיק לריבונו של עולם, כי זה לא קדושה, כי זה עוול, כי זה לא ישר, לא יכול להיות. אז זה בגלל התועבה הפנימית של האדם, אבל נצייר לעצמנו אדם שנמצא לי בודד והוא לא יכול לתת צדקה. ולעזור לאנשים. והמון המון מצוות לאדם לחברו. אז מה? הוא לא יכול להגיע לדביקות בשם? בוודאי שכן. כך כתוב ברמב״ם, וכך כתוב בספר זוהר. כך מביא הרב קוק בספרו אורות הקודש כערך ג', שנפגשו כאן השכל הרזי והשכל הרציונלי. לומר לנו אותו דבר. ברור שלא צריך לעשות דברים שהם תועבה. ברור. אבל אל תתבלבל. זה לא במעשים האלה. תלויים ה...
מדרגות של האדם. רק איפה זה יכול להיות? הוא מדבר פה על המדרגה של ההתבודדות. כמה פרקים. כמובן, אם הוא אלי בודד, הוא לא עושה עוול. כן. אבל אין לו הזדמנות. לתת צדקה. זה לא לעיכוב. אתה לא יכול לתלות בזה את מדרגת האדם. איך אדם צדיק עליון? והוא נחת עלי בודד, אז פתאום הוא כבר לא צדיק עליון? זה לא יכול להיות. איך אומרים? הקדושה לאן פרחה? לא זוכר. והנה אלו המעשים הטובים מייחדים נפש האדם האצולה מן השם יתברך להוציא אותה מן הטבע אשר משותף האדם עם שאר בעלי חיים כאשר יש לו על ידי מעשים אלו דבקות בו יתברך האדם יש לו נפש אלוקית יש לו נפש בימית. ואדם צריך לחלץ מזה על ידי המצוות. הרכוש הגנטי של האדם, של השימפנז, לא זוכר כמה זה, 99.7%. אבל השימפנז אין לו מצוות, אין לו דביקות אלוקית. השימפנז. הוא עוסק בדברים טבעיים. אז מותר אדם מן הבהמה עין. יכול הבל. עוד הרמב״ם משתמש כמה פעמים בביטוי הזה. אנשים שמתנהגים כך וכך, בהמות. ולכן אין בהם תמיהה כלל. התמיהה של הפילוסופים. איך המעשים האלו מביאים אל האדם הצלחה עליונה, ועל ידי מעשה הרע מביא אליו עונש נצחי. על ידי המעשים האלה הוא לא בהמה. ולכן עכשיו הוא עובר לשלב הבא. המצוות שלא נדע טעמה. שטנז, פרה אדומה, וזה צד עם הצלחת נפשו, ויקנה בהם הצלחה עליונה. איך המעשים האלה מביאים דביקות? הבעיה בגלל המעשים האלה
או בגלל שזה מעשים. הקושיה בגלל שזה מעשים. תירצתי לך על המעשים. למה אלה? זה נושא אחר אלה. אבל המעשים תירצתי לך. כי כבר אמרנו, כי המצוות האלה ראויים אל האדם. כי המצוות כולם שכליות אלוקיות. מה לי שכלי אלוקי שאתה מבין את הטעם? מה לי שכלי אלוקי את הטעם? שכך סידר השם יתברך. לא מה שחייב שכל האדם, רק מה שסידר השם יתברך בחוכמתו. כמובן, אנחנו לא נגד שכל האדם, אנחנו בעד שכל האדם. אבל החוכמה האלוקית היא מתנשאת מעל שכל האדם. לכן הדבק במצוות, דבק בשכלי, הוא השכל האלוקי העליון, ועל זה יש עוד דבקות בו יתברך. כלומר זה המהלך. מצווה זה סדר שכלי, העושה מצווה דבק בשכלי, על ידי זה שהוא דבק בשכלי הוא מזכך נפשו, ועל ידי שהוא מזכך נפשו, הוא דבק בשם. ועל ידי זה יש לו דבקות בו יתברר. ומוצאים אותו מן הטבע המשותפת. ובזה נפשו צרופה, ואז דבק בו יתברך. ורואים מעשה האדם בפרט להוציא את האדם מן הטבע החומרי. הוא הופך את הקושיה. הקושיה הייתה איך מעשים עושים הישארות נצחית. קושיה. עד עכשיו הוא תירץ. ועכשיו הוא אומר, לא רק שגם המצוות לא רואים מעשה אדם בפרט. במיוחד המצוות. יותר מכל דבר המצוות מביאות דבקות אלוקית והישארות נצחית. יותר מדברים אחרים. ראויים המצוות בפרט, במיוחד. לא שללנו דברים אחרים, אבל זה במיוחד. למה? וכמו ששאלת רונוס רופוס החשד הרבי עקיבא, איזה מעשים יותר יפים, מעשה השם יתברך או מעשה אדם, כמו שהתבאר למעלה. ושיב רבי עקיבא, פרק ב', ששיב רבי עקיבא אליו, שמעשה האדם יותר נבחרים מן הטבע הוא כמו שערכנו למעלה שם. כי אדם הוא על הטבע במה שיש לו נפש אצולה מן העליונים. כי הרי אתה רואה שבעלי חיים הם ניזונים מן המוכן. יש להם מזון מוכן, ואדם הוא צריך לעבוד קשה לסדר לעצמו לחם. למה? מה אכפת שנהיה ניזונים
ממה שיש, או בגדים. בעל החיים הוא לא צריך בגדים, יש לו פרווה, יש לו זה. ואדם הוא צריך בגדים. הוא לא יכול לקחת אלים ולהתלבש באלים. הוא צריך לטוות בגדים. למה? למה כל הטרחה הזאת? כדי שיתרומם מעל הטבע. גם בדברים האלה. הלחם, שזה פיקוח נפש, הוא לא מוצא בטבע. אז מה אכלו לפני שידעו לעשות לחם? כדי לעשות לחם צריך הרבה פעולות, בין השאר צריך למציא אש, לאפות, וגם לאכול בשר צריך לבשל. קוף אוכל בשר חי, לועס בשר, לא זוכר כמה, 8 שעות, לאט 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 מתפרק. צריך אש. אז למה מעשה האדם יפים ממעשה השם? לחם זה יותר יפה מחיטה, ובגד זה יותר יפה מפשתן. זה מה שענה רבי עקיבא. ואם הקדוש ברוך הוא היה רוצה, הוא לא יכול לעשות בגדים. לעתיד לבוא, תוציא הארץ גלוסקאות עוגות וכלי מילת, בגדים. הרמב״ם אומר, זה משל. הכוונה בקלות. אין הכוונה עצים מבגדים ועוגות. למה השם עשה את זה? כי אדם הוא מעל הטבע. אפילו לגבי הלחם. הוא אדם לעמל יולד. הוא צריך תורח ועמל. ולא לקחת מן המוחה, מן הטבע. אבל מה זה קשור? אדם יכול להיות שכלי ולאכול לחם מן העצים. לא. כיוון שהוא שכלי, הכוונה מעל הטבע. ולכן צריך שהכל יהיה מעל הטבע. כמובן, זה לא אומר שאסור לאכול תפוחים טבעיים. כן, אבל גם התפוחים הטבעיים צריך לשתול את העץ ולטפל. זה קשור לנפש האדם אחת? נפש האדם? אחת? כן, נכון, נפש היא אחת. ולכן, כיוון שהנפש היא אחת, גם הדברים, כמו לחם, צריכים להיות שייכים למהלך הכללי של האדם, שהוא מתרומם מעל הטבע. אפילו בזה מתרומם מעל הטבע. בשביל הלחם, תפוחים לא, אבל עיקר מזונו של האדם זה הלחם. לכן יש ברכה מיוחדת, המוציא לחם מן הארץ. וגם יין יש ברכה מיוחדת. כי גם היין צריך הרבה עבודה. צריך לשים אותו שיהיה תוסס, כי אז יין ישמח לבנוש. מזון נפשי. מזון פסיכולוגי כזה. כי אדם צריך להיות שמח. וצריך לשתות קצת יין, בסדר. אז גם היין חייב להיות מלאכותי. ואין לו יין טבעי שצומח בטבע. אז זה שייך למהות הכללית של האדם. שהוא טבעי, שהוא מעל הטבע. אז זה בא לידי ביטוי אפילו בלחם. ובמיוחד בלחם.
כי לא ללכת לבדו יחיה אדם, אבל גם על הלחם, במיוחד על הלחם. אז מה כתוב? אבל מעשיו הם על הטבע, לפיכך על ידי מעשים אלו דבק בסדר השכלי. כן. בעצם עכשיו מה שאומר עכשיו זה עיקר, לא כל מה שאמר מההתחלה, שזה תלוי בטבע של האדם, שהוא יכול להתחומם, שהוא נכון. זה עכשיו העיקר של ה... עכשיו זה העיקר, נכון. כי עכשיו הוא מדבר על האדם התרוממות מעל הטבע. אז לומדים תמיד על ידי הרב קוק שאין הכוונה להתרומם מעל הטבע, להרוס את הטבע. לא אמרנו להרוס, אבל לא להיות משועבד לטבע, להיות מעליו. עד כאן היום השם יכול לברוא עולם בלי מחלות, אלא צריך להתגבר על המחלות על ידי המאמץ האנושי גם. ודאי שהיה יכול. טוב. כן. דברים שבקדושה יש עניין לעשות את זה בעשרה בדיוק, לפצל מניינים או דברים כאלה? כן, צריך לעשות הכל על פי ההוראות. אי אפשר שכל אחד במדינה יהיה רופא. יכול להיות, יש אומרים שהרופאים מגזימים, יש אומרים הם מגזימים לכאן, הם מגזימים לכאן, הם לא מספיק מקפידים, יותר מדי מקפידים. טוב, אי אפשר שכל אחד יהיה רופא. אמרו עשרה, מניין עשרה, אז יעשו כמה מניינים, מה יש? לא קורה כלום. הבעיה זה הישיבות, אז הבוקר נפגש ראש הממשלה עם ראשי הישיבות להחליט סופית מה יהיה עם הישיבות. אז נדע אם אנחנו ממשיכים, אנחנו סוגרים, יגידו לסגור, נסגור. נס שזה בסוף הזמן. רואים שיש ניסים? בסוף הזמן. היה בהתחלת הזמן, איי איי איי. בסוף הזמן. מה שהם יחליטו. אז יש ישיבות כבר נסגרו, מרכז הרב, מצפה רימון, איך קוראים לזה? מה? מצפה רמון. מה? מצפה רמון נסגרו. מה? שערי חברון. שערי חברון גם? חמור בבוקר. אבל אמרו שהרב קניבסקי אמר להשאיר. הרב קניבסקי אמר להשאיר. הרמור עוד לא החליט. מה הרב? תיאורטית, לא, בהתחלה אמרו 100. 100 זה לא בעיה. מתפזרים חדש. אם אומרים 10, פה 10, פה 10, פה 10, פה 10, ממול 10, 10 על הגג 10, ולשם 10, וזה 10, או את יצחק 10, וכזה, לא ככה, אי אפשר. נראה מה שיחליטו. הגדולים, נעשה אותו דבר. לא נתחכם. אי אפשר כל דבר. לדעת את הכל. אפילו עשרה שיושבים ולומדים תורה יש. נפריד השורך. אבל אי אפשר להגיד שבגלל שהם לא מחשיבים מספיק את הלימוד תורה, אז הם לא יכולים להחליט החלטה נכונה. לכן ראש הממשלה ייפגש עם ראשי הישיבה. קניבסקי, מאוד, לא יודע מי. ונראה מה הם יגידו. הבוקר נדע. טוב.
מצד אחד לא צריך לתפוס את זה כאיזה קטסטרופה עולמית, טרגית. אבל מתו 4,000 אנשים, אני יודע, בשפעת החזירים, שפעת הספרדית, מתו 4 מיליון, אוקיי. אתה יודע כמה מתים בבתי חולים, בגלל היגיינה בבית חולים, כל שנה כמה אלפים. אז אבל מצילים בבתי חולים מיליונים, אבל מתים כמה אלפים כל שנה בגלל זיהום בית חולים. אז יש כפפות, יש, אני הולך לבקר חולה, תלבש חליפה, תלבש זה, תלבש כפפות, תלבש מסכה, טוב, טוב, אני, אתם צודקים. אין מספיק מיטות בבתי חולים, כך אומרים לנו כל הזמן. אין מספיק אחיות, אחיות רצות וזה. אז בגלל זה מתים אנשים. יותר מאשר הקורונה. אבל זה נלחצים. אז לא להילחץ יותר מדי. מצד שני, לא פחות מדי. איך כתוב? לעשות בהם משפט כתוב, הדר בו לכל חסידיו. מה שכתוב. זה הדר, זה מידת חסידות. הדר, מהדרין. חסידיו, חסידי. מידת חסידות, משפט כתוב. טוב.